זה מטרון חדש, הורדתי מהאינטרנט פשוט. איזה אתר? ציון חומרי בניין? שמתם. איזה כיף זה ועד בית, לה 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 לה. חג שמח, צורס. מה זה יום הנונטיק הבינלאומי? אני אחות האינטלקטואלית במשפחה, אני פשוט חושבת שהיחס המכבד צריך להיות חלק. חיכיתי, ציפיתי, ומי לא בא? אף אחד ליום הולדת שלך אף פעם. האמנתי שאני אי פעם אמר את זה, אבל אני מתגעגעת לטוסט השרוף של אמא. לפחות היה לו צבע. לא הבנתי, אדון אייל שני וגברת מיכל אנסקי. למישהו יש בעיה עם האוכל שאני מכינה? נראה לי שלאוכל שאת מכינה יש בעיה עם עצמו. האוכל שאני מכינה. אבל לבישול. ראיתי את כל הפרקים של משחקי השף. הרשה לי לגחך? ואני ראיתי את כל הפרקים של בובה בנאי. אתה רואה אותי בונה פה קיר גבס.